במרוקו, תגיד. ברור. הלו. תקשיבי, כפר, איך קוראים לך? לינה, תקשיבי. וואי, זה עדיף שתהי בריאה. אני ושמעון במרוקו בטיול. דפקו לי כל הארנק. אני מה זה מפחדת כאילו, למרות שיש פה רק תבלינים. אבל אני מה זה מפחדת. תגידי, איך מבטלים? אני במרוקו. אני לא זוכרת, כפרה, זה בתיק עם כל הרשימות של כל הילדים, והוויזה, והכרטיס ששימון עשה לי פלטינום, שהוא קנה לי את הטבעת יעלום. אני מה זה מפחדת, אחותי? עכשיו, אין לי פלאפון אחר, רק זה של שימון, ושימון יצא לבר לשתות מחיה. ראית? אמא שלי איתי, אולי תעזור לך. רק רגע. הלו. בנתי, גלבו לה את הארנק, הלכה לקנות משיה ותבלינים וראש חנות. ולקחו. אבל בפנים, תקשיבי, איך קוראים לה? גלינה, תשמעי. לקחו לה בפנים דרכונים, ויזה, שרקארט, לא יודעת, זה כרטיסים מגנט. תפילת הדרך. תפילת הדרך, והתמונה של בבא שלי שהבאתי לה שהייתי בהילולה, והמשפר תעודת זהות, וכל הילדים, הכל בפנים. עכשיו שמעון בעלה הלך, לא למערה, לשתות מחיה. גלינה, איך נבטק פרעליק? אנחנו פה במרוקו, זה חומן מסגנים. אני צריכה את הפרטים שלה, מספיק לך השם שלה. התעודת זהות שלה, אני לא זוכרת, כפר, אני כבר בת 70 בגיל שלי, כפרה בקושי אני אוכלת לי שיניים. תרשמי, רגע, אם אני אחפש, דפקו את הארנק, דפקו. פשע ארנק, פשע. כפרה, וסדקה לבנתי כרמלה. גלינה זה אני, אמא של כרמלה, גנבו לה את הארנק במרוקו. ביטון, משפחה ביטון, גדול בישראל. קריית גת. מקריית גת אנחנו, זה עוזר. זה עיר קטנה, לא גדול, אבל משפחות חמות מאוד. איפה את גרה, כפרה? לא, באיזה עיר. גם אני בישראל, אנחנו רק בטיול, זה עיר חלע. תבואי כפרה לי קריית גת. תבואי, יש לי בן, מה זה יפה, את נשואה. לא טוב, תעזבי, תבטלי לה, למה זה מרוקאים חואנים, חבל על הזמן. גלינה, את נשואה? הייתי... אני אמא של כרמלה שגנבו לה את הארנק. ביטון זה משפחה.